אין לה צורך באלה. אבל, עומר, שם היא באה אליך הים. ונווה. את עולה על העץ? כהן, כהן. יש לי נכדה שאיתה את לא חייבת עד הסוף, אל תעלי עד הסוף. כל הזמן על העץ. אל תן לי כל כך הרבה, זהו, צריכים גם תרדי, לרדת. קשה לך זה. לא חייבת. לרדת? הם שברו לי את המקום. אוקיי, אז תרדי. תמורת כל רגע, אני רוצה עצה. תמונה. תמוניים. יש תמונה כל הזמן. אבל לא בווידאו. תמונה אחת לא בווידאו. זה מה שיש לי. עשינו סבתא. תן לו כדור לעלות, כהן. אפשר ביחד. יש להם מה לענות, אתה רואה את עומר. הם נשארים לאחת צהריים שם. לרדת?